Ovinu Malkeinu, Choneinu Vaneinu. Ovinu Malkeinu, Choneinu Vaneinu, Ki ein Evonu Mosi. Hello, shalom everyone. I'm so excited to come, and this year, especially because this year is year 18, שנה 18, ברוך השם שאני זוכה לשרת אתכם כחזן בקהילה הנפלאה שלכם. אני מאוד אוהב את הקהילה שלכם, אז זה לא סוד, ואני יודע שאתם מחכים ומעריכים את מה שאני עושה עבורכם כל שנה. אני שמח, וזה כבוד גדול בשבילי לבוא כל שנה ולפגוש אתכם ולשרת אתכם. אז בינתיים עד שאני מגיע, וזה ממש בעוד כמה ימים, אני מאחל לכם שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שניכתב בספרם של צדיקים. תהיה לכם שנה טובה מתוקה, נחת מהילדים, בריאות, ו see you soon.